צהריים טובים לכולם. האמת שקצת התגעגענו כבר לאקשן פה בכנסת, ומושב החורף כידוע זה המושב הכי ארוך, הכי קריטי, הכי מעניין. ופה כדאי אולי להבהיר שתפקידנו בממשלה הזאת להבטיח צמיחה ויציבות. ולכן אנחנו נחושים גם להעביר את התקציב, וגם לשמור על שלמות הקואליציה. לאחרונה שמעתי כל מיני דיבורים על רצון של כמה גורמים בקואליציה לצרף את ש"ס ויהדות התורה. אז קודם כל, אם זה קורה, אז אנחנו לא נהיה שם, אבל לאמירה הזאת, או רצון הזה לצרף ש"ס ויהדות התורה, יש משמעות והשלכות מרחיקות לכת. דבר ראשון, ואני חוזר ואומר, אם אכן מישהו מתכוון לצרף ש"ס ויהדות התורה לקואליציה, ישראל ביתנו לא תהיה שם. והמשמעות אולי יותר מרחיקת לכת, צירוף ש"ס ויהדות התורה זה למעשה החזרת נתניהו לשלטון. הרי ברור שש"ס ויהדות התורה לא יתמכו ברוטציה, ולכן יצטרכו לשנות את הרכב הקואליציה מהתחלה עד הסוף. ומשמעות של זה שנתניהו חוזר לשלטון. אנחנו, כפי שאמרתי, לא נשב באותה ממשלה, לא עם נתניהו, לא עם דרעי, לא עם גפני ולא עם ליצמן. דבר נוסף, אני חושב שגם אני כשר האוצר, גם כל סיעת ישראל ביתנו וגם משרד האוצר, מתחילת עבודתה של הממשלה הנוכחית, היינו מאוד מאוד ברורים ועקבים בנושא מדיניות הקורונה. ואני שמח שהעמדה שלנו לא לסגור את המשק, לא לחזור לסגרים, ולנסות לחיות בצד הקורונה, זאת המדיניות שמוכיחה את עצמה. כל הנתונים, גם הכלכליים, גם הירידה בתחלואה, כל זה אומר שאם גם בשבוע הבא נראה אותה מגמה, אז נלך להקלות נוספות. וקודם כל, ישיבה חופשית באוויר פתוח במסעדות, בלי צורך להציג תו ירוק, או תיירות נכנסת לכל המחוסנים. כמובן, אנחנו נהיה יותר חכמים שבוע הבא.